מכיוון אחר, היום רועי אדרי. שלום רועי. שלום. מה שלומך? ברוך השם, תודה רבה. טוב, לפני שנתחיל עם הרעיון עצמו, כמה שאלות קצרות. למה קורה לך רועי? אמא אמרה, אני רואה, מסתכל. מתי בפעם האחרונה היית מאושר? אני עכשיו, ברוך השם. עכשיו? ברוך השם. גם בזכותכם וגם בזכות שהקדוש ברוך הוא טוב ומטיב. מתי בפעם האחרונה בכית? לפני שבוע. מה היה? בתפילה, ברוך השם. ברוך השם. וחלום שעדיין לא הגשמת? לבנות בית כנסת ולכתוב ספר תורה. או, חלום חלום. בעזרת השם. טוב, בכיוון אחר, תכף מתחילים. אתם מכירים אותו אולי מהדואט עם סבלימינל והצל. אולי ראיתם אותו משתתף בתוכנית The Voice, הוא מצליח להוציא את אביב גפן משלוותו. יכול להיות שצפיתם גם בתוכנית שהגיש לפני כמה שנים בערוץ 24, דיבור צפוף. ואולי כבר אז ראיתם את ניצני האמונה שנשתלו אצלו. רועי אדרי, יוצר וזמר נשמה, נולד בבאר שבע לפני 33 שנים. כשמשפחתו ירדה ללוס אנג'לס בסוף שנות ה-80, הוא החל להתחבר למוזיקה, וכבר בגיל 14 הצטרף כסולן ללהקת סייד אפקט, שחתמה בהמשך על חוזה עם אחת מחברות התקליטים הגדולות בארצות הברית. אדרי עלה לישראל, ירד שוב לחול, התברג בתעשיית המוזיקה כאן ובעיקר שם, אבל ברקע צפה תמיד היהדות שלו. הוא הקפיד לשמור על חלק מהמצוות, אבל אתם יודעים איך זה לחיות בסביבה כמעט ללא קשר ליהדות. ב-2007 הוא שחרר אלבום בכורה, שבו שיתף פעולה עם אביתר בנאי, קובי עוז ואחרים, ולמרות שזה לא היה ניכר חיצונית, באותה תקופה הוא עשה את דרכו ליהדות. בשנה האחרונה השתתף כאמור ב-The Voice, וכבר אז לא ניתן היה להתבלבל ביהדות שלו. תשאלו את אביב גפן. שלום לך, רועי אדרי. שלום לך. מה שלומך? תודה, ברוך השם, תודה. טוב, כולם מכירים אותך מהתוכנית The Voice ששודרה לא מזמן בערוץ 2, תוכנית לגילוי כישרונות בתחום המוזיקה. עלית לבמה בפעם הראשונה, ביצעת שיר, שלומי שבת, שרית חדד, כולם התפעמו מהיכולות הווקליות. אבל אביב גפן פחות אהב את זה שלפני השיר אמרת לשם ייחוד קודשה בירכו, הוא טען שזה שימוש ציני באלוקים. כשראיתי את זה חשבתי לעצמי מה בן אדם באותו רגע עבר לו בראש. האמת שעבר לי כל כך הרבה בראש, אבל היה איזה קול פנימי שאמר לי, אוקיי, זה הזמן לשתוק. תשתוק. זאת אומרת, כל מה שתגיד עכשיו, בטוח יגיע ממקום שהוא או כביכול מתגונן, או, לא משנה, מקום לא רגוע, לא שלב. אז פשוט קח אחורה, סטפ אחורה, תנוח, תירגע, שתוק, תראה מה יהיה. וממש כאילו שמעתי קול אומר לי, תן להשם עכשיו לעשות את שלו. שקט. אבל זה לא היה פוגע, זאת אומרת, אתה בא, אני מניח עם, מן הסתם עם כוונות טובות לשם ייחוד קודשה, אתה רוצה סייעתא דשמיא לפני הביצוע, ואתה מקבל תגובה לא כל כך נחמדה. אז זה מה שאני אומר, שזכיתי לתגובה הזאת, זה בעצם הדבר הכי טוב שקרה לי בעולם כביכול. למה? כי זה כביכול איזשהו ביזיון שהוא מול הרבה אנשים, ואם אתה עונה, אז אתה בעצם לא מקבל את הביזיון. זאת אומרת, אתה לא באמת שותק בביזיון. וברוך השם, אני אומר לך, זה בזכות הקישור לצדיקים, ובאמת, בגלל שעשיתי את ההתקשרות הזאת, אז שזכיתי לשתוק ברגע של אמת, ובזכות הרגע הזה, אז באמת ראיתי שכבר התשובה מגיעה משלומי שבת, משרית חדד, מרמי קליינשטיין, הם כבר ניהלו את כל ה... כביכול מה שאני הייתי רוצה להגיד, הם כבר אמרו, וברוך השם, בדיעבד, הבנתי למה הוא התכוון. יש הרבה אמת במה שהוא אומר. הוא אומר כאילו, אוקיי, אתה רוצה להתפלל? תתפלל מאחורי הקלעים, תבוא אלינו נקי, בלי עכשיו הברכה. למה? זה מקום מאוד רגיש אצלנו. אנחנו יהודים. אתה עכשיו בעצם מתחיל בתפילה, אז אתה ברור שזה ייגע בי, כי אני יהודי. אבל ידעת את זה קצת לפני זה. זאת אומרת, לא באת בתמימות לגמרי, ידעת שזה ייצור איזשהו אימפקט. באתי בעזות שנקראת עזות קדושה. כי אני לא רציתי לעלות לשם לבמה ולעשות את השיר באנגלית, בידיעה שאני עכשיו בחזות דתית, ובלי שאני יקדש קודם כל שם שמיים ברבים, כי זה כבר הסיבה שנכנסתי לתוכנית הזאת מלכתחילה, כי לא רציתי בכלל להופיע בדבר כזה. היה לי 10 שנים להופיע אם הייתי רוצה גם בתוכניות אחרות. לא רציתי להגיע לזה, זה היה איזשהו אחרי התייעצויות עם הרבה מהגורמים הרבניים שלי, שכנראה שזה היה משהו שכן הייתי צריך לעשות, אז אני לא הייתי מוכן לעבור
את הרגע הזה בלי לעשות משהו... בלי איזושהי קדושה. בלי איזושהי קדושה, וגם היום זה איזשהו מנגנון שמונע ממני להתגאות בביצוע הספציפי הזה. כל פעם אני רואה את זה, אז אני רואה את זה ביוטיוב, זה מתחיל בלשם יחוד קודשה בריחו, אני יודע שקודם כל הקדוש ברוך הוא יצר, עשה ודאג לכל הדברים האלה. מהר מאוד אתה יכול לקבל גאווה מכזה ביצוע, כי באמת זה היה ממש כזה כוחני ו... וברוך השם, זה היה עוצמתי. אז, יפה. כן. אז בוא נחזור טיפה אחורה. לא טיפה, זה הרבה אחורה. גדלת בבאר שבע, המשפחה שלך ירדה לחול. בוא תספר לי קצת על החיים בחוץ לארץ, בארצות הברית. ירדנו ללוס אנג'לס. חיינו שם קרוב לחמש שנים. ממש בבתי ספר לא יהודיים למדתי. למדתי בבתי ספר שנקראים פאבליק סקול, שזה... אתה יודע, מכל... כללי. כללי. עברתי ילדות שמשונה קצת, כי לעבור מבאר שבע, שזה מקום מאוד יחסית היה קטן וכפרי, וכל אחד מכיר את כולם, ללוס אנג'לס, הכל מקבל מימדים כאלה גדולים. אז בגיל 14 אתה מצטרף ללהקת סייד אפקט. אחרי שחזרנו לארץ, כן. חזרתם לארץ, ואז... זכיתם להצלחה, אבל אני קראתי איפשהו שלא היה לך נוח עם ההופעות בשבת. נכון. מאיפה זה הגיע? מהבית. מסבא, סבתא, ששמרו שבת תמיד, ותמיד העירו לנו, העירו באלף, שצריך לשמור על היהדות, צריך לשמור על הבית. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, תמיד עין רואה ואוזן שומעת, כל, תהיה ערני. ותמיד זה הרגיש לא נוח. נגיד, אף פעם לא ויתרו לנו על חגים. אם עכשיו נגיד הייתה הופעה, אז קודם כל להגיע לחג, לקדש, ואז תופיע. חוץ מההופעות בשבת, זה הציק לך איפשהו כל הריחוק הזה מהיהדות? או שאמרת, זהו, זה היה פעם, היום אני בפאזה אחרת? תראה, אם האדם כמוני, לא אדם, בוא לא נדבר על אף אחד אחר, אבל אם אני לא הייתי מקשיב לעצמי, ואני חושב שהרבה כמוני יש בעולם, אני לא היחידי, היהודי היחידי שכשהוא לא קרוב לאבא שלו, אז הוא לא מרגיש את זה. הרגשתי את זה. הרגשתי את זה כל פעם שמישהו היה עובר לי במעבר חצייה, והייתי נוסע רחמן על יצלן בשבת, וראיתי מישהו הולך בניחות הישר חוזר מבית כנסת עם חולצה לבנה, ככה עובר במעבר חצייה, ואני ממש הייתי כאילו, ואני אומר, בוא'נה, ריבונו של עולם, ככה הייתי אומר, למה שאני כביכול אמור להיות הכי חופשי עכשיו, זאת אומרת, אני כאילו עושה את המנוחה שלי כזה בנסיעה, וללכת לים, וללכת לפה, וחברים, ועניינים, רגע, אבל למה אני לא... למה אני לא נוח לי? למה לא טוב לי? זאת אומרת, למה אני לא רגוע? ואיך הוא נראה לי כזה רגוע, ואני לא, אני משתגע, כאילו, מה, הוא לא עושה כלום. הוא הולך מפה, לשם, מבית כנסת, לאכול, והוא רגוע. אני אמרתי, באמת, אני בבקשה, גם אני רוצה יום אחד. אני לא רוצה את זה ככה. אולי זה בגלל החמין הוא היה רגוע. תגיד, במקביל לכל הסייד אפקט, אתה החלפת גם את השם מרועי לרוי. לא החלפתי בדיוק, זה תמיד היה בתעודת זהות, אבל בוא נגיד שה... הזמן והירידה לחוץ לארץ וחזרה לארץ, שבעצם לקחתי את האמריקאיות הזאת שככה נטמנה בי, כי זה מגיל 8 עד 13, אתה די מקבל איזשהו, כן, דפוסים. איזשהו דפוס אמריקאי לחלוטין, אתה מדבר אנגלית יותר טוב מעברית, ויש פה איזשהו, נדבק בך איזשהו משהו משם. אז כן, הגעתי רוי, יא, רוי, כזה אמריקאי, ויא, יא, יא, נשארתי עם זה די הרבה זמן, זה... ולא היה לי שום משהו, לא היה לי שום הבנה מה זה אומר מבחינה רוחנית, מבחינה... הכל, כאילו, מכל הבחינות, מה זה להוריד עין? אתה מבין? להוריד את העין, כאילו, זה להוריד... סתכל איזה סמליות זה. עין זה 70, נכון? כמה פנים יש לתורה? 70. זה להוריד את התורה. להוריד את התורה, כאילו, טוב, שלוף את התורה רגע החוצה, עכשיו בוא נראה מה זה יהודי בלי תורה. כך הייתי. כך היית, ששלום. וגם כשהיית בניו יורק, עבדת עם חבדניקים, והם אמרו לך, בוא, תתקרב, וזה אמרת להם, אני יותר דתי מכם, כן, מה מדברים איתך? לי כזאת. גם, זה גם הזאת קדושה. זה הזאת קדושה, רק כן. זה הזאת חוצפה, אני קורא לזה. אוקיי. אבל באמת, כאילו, האמנת ש... כאילו... שאני, כן, שאני בסדר גמור. הרבה מרגישים ככה בעצם. המון, מלא.
אני חושב, אני גם כן, כאילו, כשאני מדבר עם מישהו שהוא כביכול לא, לא ביהדות, והוא עדיין יש לו איזשהו כביכול עמדה. יש לנו עמדה, אנחנו בסך הכל יהודים, יש לנו, גם אם אנחנו לא עדיין בתורה, יש לנו עמדה. אומרים שאתה מכניס שני יהודים לחדר, יוצאים כאילו עם שלוש דעות, אז כאילו יש לנו, אנחנו עם דעה, תמיד. יש משהו דומה, שאם יהודי מגיע לאי בודד, אז הוא מכיר שם שני בתי כנסת, אז אומרים לו למה, אז הוא אומר, זה אני מתפלל, זה אני בחיים לא נכנס. לא, זה לא יהודי, מה פתאום. תגיד, ואז בעצם אחד הטריגרים שמוביל אותך להתקרבות, זו תאונת דרכים די קשה שעברת בניו יורק. כן, הייתה לי תאונת דרכים שקרתה דווקא בשבת, ואני אתן איזה ככה רקע, למה, איך זה פשוט קרה. אז עבדתי בתור מאמן טניס, והייתה לי מנהלת, מאמנת, שהיא נתנה לי עבודה, והכניס אותי לדירה, ונתנה לי רכב. ובעצם התלמידים שלה ביקשו ממני לבוא ללמד אותם עוד שיעור ביום שבת. והשיעור הזה היה $400, כאילו, זה היה $100 לכל תלמיד, היו 4 תלמידים. אמרתי, באמת, ריבונו של עולם, תראה איך אתה דואג לי. אתה רוצה שאני, בשבת, אתה יודע, אתה רוצה להטיב לי, מה שנקרא. ובחוצפתי המרובה, קמתי בבוקר, ביום שבת, אמרתי, יאללה, נתני את האוטו, שהיא נתנה לי, ואפילו לא הודעתי לה, זאת אומרת, תראה כמה לאווים עברתי פה, גם לא אמרתי למנהלת שלי כלום, כאילו, לא. כשנכנסתי לאוטו, הרגשתי משהו, פתאום איזה משהו לא בסדר. ומקום נורא ירוק שם, אז כשאתה נוסע, אז העצים מסתירים קצת את הרמזורים. אז התחלתי לנסוע, ואני מתחיל לנסוע, ואני נוסע בערך 100 קילומטר לשעה, ומגיע, אני רואה את הרמזור, אבל בגלל שהיה שמש והרמזור, והיה שם כאילו עלים ירוקים, אז היה נראה ירוק. ואני המשכתי לנסוע. פתאום אני מגיע לצומת, ואני מסתכל שמאלה, אני רואה מסעית שהולכת להיכנס בי, כאילו אין פה, יש לך שנייה. לראות, בשנייה הזאת הכל עבר לי, הכל, ראיתי, הכל, ראיתי. כמו שמספרים. אני אומר, ממש, ראיתי הכל, ראיתי את החיים שלי שעברו בשנייה. וראיתי את מה שקורה גם אחרי, שאמא שלי בוכה ושאבא שלי, לא, הכל. מוחשי ממש? מוחשי. אני רואה את כל הפרצופים של כולם, כאילו, בשניות. שנייה, מה זה שניות? עכשיו, מה אני אומר? מה בן אדם עושה, כאילו, שהוא רואה מסעית הולכת להיכנס בו? הוא צועק, אמא! בום! נכון? או וואי! בום! או וואי! בום! משהו כזה, לא? מה שיצא לי זה, שמע ישראל! בום! פתאום אני רואה לבן. מה זה לבן? הכל לבן. הכל לבן סביבי, לבן. משהו הזוי, אמרתי, טוב, הגעתי זהו, הגעתי לעולם האמת. נגמר. פה הכל לבן, הכל זה. איך שאמרתי, הגעתי לעולם האמת, אני שומע, כאילו, אז זה כאילו הורידו לי את המסכים, ממש, כאילו הלבן מתפוגג, ואני אומר, אני יושב בתוך הרכב שנפגע, ואני רואה את המנוע מקרטע מול הפרצוף שלי ככה, אני רואה שאני כבר בתוך בית, הכנסתי, כאילו, המכה הייתה כל כך חזקה, שהמסעית פגע בי ופגע בי עוד פעם, ואיפה את הרכב לתוך בית. הכניסה אותי לתוך בית, ממש, בתוך השיחים, ופגע בדירה, כאילו, בצד. ואני רואה את החבר'ה שהיו שבתוך המסעית, שהתנפצה דרך השמשה, עפו הם על הרצפה, מדממים. קיצור, תאונה קטסטרופלית. עכשיו, אני מסתכל על המנוע, אמרתי בטח, הרגשתי תברית שלי דופק פה, ממש. אז אמרתי, בטוח קרה לי משהו, אז לא יודע, כאילו, בטוח אני פצוע קשה, ואני כרגע על אדרנלין, הכל היה לי מאופל כזה. ואני אמרתי, טוב, תחבא את המנוע שלא יתפוצץ פה משהו, כי המנוע מקרטע מולי, אשן בכל עבר, הכל עליך, אתה מרגיש כאילו זהו, אתה יודע, משהו קרה פה גדול, יש ריח מסריח נורא של אבק שריפה כזה, משהו לא טוב, לא טוב, משהו לא טוב קורה. ואני, איך שאני מחבא את המנוע, אני אומר, אני אצא, אני בטח, לא יודע מה, אני אחזיק את הראש, הרגשתי כאילו שמשהו קרה, לא, ואני יוצא כאילו, אני רואה כלום. מסתכל על עצמי, אני אומר, רגע, לא, כאילו, שריטה. לא קרה כלום? משהו. שום דבר? כלום! אני יוצא ואני מתחיל לתת לעצמי מכות, כי חשבתי שאולי, אני בחלום, אני עוזה, אני לא.
ואפילו האישה שפגעתי לה בבית, כאילו היא יצאה החוץ, אז היא מסתכלת עליי, חשבה שאני איזה עובר אורח, שכאילו עכשיו בא וראה את התאונה הזאת, אז היא שאלה אותי אם הבן אדם שהיה בתוך האוטו מת, אם הוא מת, כאילו אם לקחו אותו כבר אמבולנס, אם הוא מת, התחלתי לצעוק עליה, איזה מת, זה אני מתחיל לדפוק על הגוף, כאילו, השתגעתי. טוב, תשמע, נראה שאחרי סיפור כזה זה... חזרה בתשובה מיד, לגמרי, אין, ביום. אין, נכון, היום, אבל אין, זה לא, זה אפילו, אתה יודע, זה מוזר, רק, זה היה ב-2001, תבין כאילו כמה, ורק ב-2006-2007 בכלל, התחלתי לחשוב בכיוון. אבל הוא חשבת אחרי זה, למה אמרתי דווקא שמה ישראל, מה השגחה הפרטית? ברור שכן, זה כבר לא, זה לא הייתה שאלה. כי הבנתי ששמע ישראל זה כבר לא, זה לא איזה פסוק שאנחנו אומרים אותו בבוקר ובלילה, זה לא פסוק. זה החבל טבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא, ממש. זה כאילו, זה הנשמה, זה כביכול משפט, אבל זה לא משפט, אני הרגשתי שזה נצח, אתה יודע? זה נצח, זה לא משפט. זה חיבור נצחי, זה האין סוף הזה שמדברים, האור אין סוף, לא יודע איך, כל הדיבורים האלה, אני הרגשתי את זה מיידית, כאילו שזה לא, שזה טבעית, זה טבעי לנשמה. הנשמה עומדת לצאת החוצה, זה מה שהיא אומרת. אז אחרי כל הנוגע, לא נוגע, מתי התחברת ממש ליהדות? ממש אחרי דיבור צפוף בתוכנית. התוכנית שהנחית בערוץ 24. כן, כן. רק אז כבר נתנו לי שם חדר, אתה יודע, של מנחים, של יורם גאון, ואתה יודע, התחלתי לראות שכאילו יש לי, מתחילים להיות לי מעריצים ומעריצות חס ושלום, וכל מיני, התחלתי לקלוט שהאגו שלי מתחיל לעלות, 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 ואז פגשתי שם גם את אדם בן לוי, את פישי הגדול, שהוא כבר היה, מה שנקרא, חסיד ברסלב כבר איזה 3-4 שנים, והוא הכניס כבר את כל האמונה שלו לתוך התוכנית הזאת, ואני קלטתי אצלו אמת כזאת שלא ראיתי אותה, כאילו, בוא נגיד מששת ימי בראשית כנראה, כי זו הייתה אמת מוחלטת, כאילו בום, לפרצוף. אז הוא משך אותך לזה? הוא לא משך אותי, גם אז עוד לא נמשכתי, אבל האמנתי לכל מילה שיוצאת לו מהפה, אבל הוא כל הזמן אמר לי את האמת. את האמת הזאת, באמת דחית אותה שנים, כן דחית אותה. דחיתי אותה. זאת אומרת, ידעת. מתי התחלת להניע את הרכב? כשפגשתי את אשתי. אשתי שתחיה בעזרת השם, באמת, צדיקה בלי עין הרע, שתהיה בריאה. באמת עיקר הבית, באמת. אני חייב להודות. אני כלום, בלי, באמת, ברוך השם. אף אחד מאיתנו. לא, באמת, אבל זה משהו מיוחד, והאשת חייל שתהיה בריאה, אני באמת מעריך אותה, ברוך השם. התחלנו שנינו בתור חילוניים נפגש, אמרתי לה, תשמעי, זה לא יעבוד, אנחנו חייבים יהדות. יהדות, אין מה לעשות, לא נצליח. אמרה לי, כן, חייבים יהדות? אוקיי, אין בעיה. מחר הלכה, טוב, הביאה לי כיפה. אמרה לי, יאללה, בוא נראה אותך עכשיו. יאללה, בוא נראה אותך, שים כיפה על הראש, תתחיל להראות לי יהדות. העמיד אותי במבחן כזה. ניבלת קצת? לא. לא? קיבלתי את זה. לשים כיפה זה בדרך כלל... זה כאילו איזשהו... כן, אבל ברוך השם, קיבלתי על עצמי כיפה, ולאט לאט, והתפללתי אחרי זה שנתיים לציצית, לקח לי זמן עד ששמתי ציצית. גם עברנו איזושהי תאונת דרכים ביחד, עד שקיבלתי את הציצית, עברנו ביחד תאונת דרכים, והתאונת דרכים הזאת היא הובילה אותנו לבית חולים, שבבית חולים הזה היה איזה צדיק אחד שנתן לי את הציצית שלו. הוא נתן לי את זה ואמר לי, זה היה שלושה ימים אצל רבנו נחמן באומן, ואני נותן לך את זה. ומאותו יום... תגיד, ובעצם אתה את כל הקריירה שלך ביססת בעולם ההיפ-הופ. נכון. התפרסמת שם, הקלטת דואטים וכו'. פתאום זה, אתה יודע, ההיפ-הופ ויהדות, זה, אתה יודע, אפשר להיות לפעמים אומן רוק, אומן פופ, סונג רייטר, אבל היפ-הופ זה, אתה יודע, חיכוך, נקודת חיכוך קצת יותר גדולה. מאיזה בחינה? גם הרגשת ככה? כי היפ-הופ זה תרבות מאוד מוחצנת, זה מאוד יו-יו, זה לא, דברים שהרבה פחות קשורים ליהדות. אתה לא חושב? לא. בכלל לא. אני חושב שאם נשים לב, אפילו אנחנו עושים היפ-הופ ביום-יום. בתפילה, בטח. אתה יודע איזה מהירות אתה עושה את התפילה? אם תחשוב על זה, אתה פתאום תקלוט, כאילו, מהר. וגם את ברכת המזון. מהר.
אז בוא נשמע עכשיו שיר חדש שלך, סוד אהבה. בוא תספר לי עליו קצת, אולי טקסט מתוך השיר. טוב, פשוט. יש איזה, איזה משפט שאני מאוד התחברתי אליו, ואני ככה מרגיש אותו כל הזמן, כי זה דם מאין באת ולאן אתה הולך, זה כביכול בתוך השיר בצורה אחרת, כתבתי, השם זיכה אותי לכתוב, שאני אחד ממיליוני שוכני אפר, אני יודע, וזה משאיר לי מקום לאמונה. אז בוא נשמע את השיר. ביצוע ווקלי מדהים, אני מקווה שהמיקרופונים פה עמדו בזה. אתה אולי בתחפושת מסוימת עד היום? עדיין יש תחפושות שתופסות, בטח. אתה... מה התחפושת למשל? כל הזמן אתה מפוצץ בתחפושות. אני מפוצץ בתחפושות. מה התחפושת? אבל אתה עולה לבמה, מה התחפושת שאתה שם על עצמך? זה לא עניין שגם על הבמה יש, זה כמו תפילה. אתה יכול מאוד להתכוון בתפילה, ואתה יכול גם לעשות את אותה תפילה, וחס ושלום לא להיות בכלל בתפילה הזאת. זה סוג של מסכה שמתלבשת לפעמים עלינו. אז אני אומר שגם גם, גם ביום-יום, גם בכל רגע, עת ורגע, אז אתה יכול למצוא את עצמך מחופש, בלי לרצות להיות מחופש. אבל משתדלים, מתפללים על זה. זה עבודה. והיום אתה מרגיש יותר קושי?
או שיותר קל לך בגלל החיבור ליהדות? אתה יודע, מבחינת פנייה לקהלים, החשיפה במדיה. יש לזה מקום היום ויש לזה הבנה ולא עושים מזה כל כך עניין. רק באמת צריך אבל עדיין כל הזמן להיות ערני שחס ושלום אתה לא עושה חילול השם במקום לעשות קידוש השם שאתה מנסה כל כך לעשות. אתה מבין? אתה בא לנסות באמת לעורר יהודים או לעורר נשמות ולעשות את העבודה גם רוחנית, כי מוזיקה זה דבר רוחני בסופו של דבר. יש שירה שזה דבר ממש חזק, אז משתדל בעזרת השם, שהשם יעזור. אתה עברת, אתה יודע, אני מסתכל עליך לפני עשור או אפילו לפני 5 שנים, אתה נמצא היום במקום אחר לגמרי. איפה אתה רואה את עצמך בעוד 5 שנים? רק השם יודע, בעזרת השם. אבל אתה גם יש לך קצת הערכה, לא? לא. מה אני יודע, מה עוד רבע שעה יהיה? מקווה לטוב, רק בעזרת השם, שכבר נהיה בבית המקדש, עם משיח צדקנו, אמן, ו... בעזרת השם, שנעבוד את השם, אני מקווה שנהיה בעבודת השם, נתעסק בעבודת השם. בעזרת השם. בעזרת השם. טוב, רועי אדרי, אני מאוד מודה לך. תודה רבה, דודו. אני מאוד מודה גם לכם, שהייתם איתנו. גם בשבוע הבא, בכיוון אחר. אמונה. שמחה אמיתית. ארצות הברית? אפשר לוותר על זה. אביב גפן? מדהים. היפופ? אחלה ז'אנר. אדם לוי? חבר היקר. ערוץ הידברות? הגאולה. רועי אדרי? דמות מעניינת שהיה חסר לה הרבה תורה. ורועי אדרי? ברוך השם, משתדלים לעבוד עליו. הוא בעבודה קשה עכשיו. טוב, שיהיה בהצלחה בעבודה. תודה רבה, חמי. תודה. תודה רבה, להתראות.